זה נטו משחק של ג'אמפסקרים. לא מסתכל, לא מסתכל, לא מסתכל, לא מסתכל, לא מסתכל, לא מסתכל, לא מסתכל. עם הפנים שלי, כאילו. כמה זמן זה הסבל הזה? כן, אני יודע, אני אקבל התקף. אני שומע אותה. אוקיי. לא, אוקיי. כן! If you find the doll in the room, you have to look at the doll until it disappears. If you close your eyes or look elsewhere, you may be putting yourself in danger. Don't open your eyes when ghost is watching you. איזה מפחיד זה, אחי? תחשבו שיש רוח שמסתכלת עליכם. אני ליטרלי לא לחצתי על כלום. Always check if there are any dolls in the room. תקשיבו, זה מלחיץ, אחי. הקטע שמקודם היא באה לי מלמעלה. יא בלולו. מה? מה אמר? I'm waiting for you? היא לידי והיא מסתכלת, אני לא... לא מסתכל, לא מסתכל, לא מסתכל, לא מסתכל, לא מסתכל, לא מסתכל, לא מסתכל. עם הפנים שלי, כאילו. אוקיי. כמה זמן זה הסבל הזה? זה אמור להיות רק איזה 3-4 דקות. אני שומע אותה. אוקיי. אז מה, כל פעם יהיה את הקריט הזה לפני? זה סימולטור שיתוק שינה. תחווה את זה. אומייגאד. אני אוהב את זה שהם עשו את זה מעניין. משחק השינה. אני לא רואה פה... אני לא רואה בובה. אני לא רואה בובה, אחי! איפה יש בובה, אחי? למרות שמקודם פשוט הופיע מקודם. הנה! הנה היא משמע. אוקיי. Always check if there is a doll in the room. אוי לא. אוי לא. מישהו עושה לי קטע. סך הכל תקין פלוס מינוס. אני מפחד להסתכל ימינה. שמאלה זה הארון. מה? מה? משחק של ג'אמפסקרים. לא, אוקיי. כן! עדיין עושה לי אין פה צ'ק פוינטים. עכשיו אמורה להיות פה בובה ואני לא יודע איפה היא. אוקיי. אני אקבל התקף. אני אקבל התקף. כן, אני יודע, אני אקבל התקף. כמעט שברנו את המשחק, אחי. כמה זה ממשיך, אבל? אוסטרליה. נכון, זה הקטעים האלה שהיא עושה. זאת אומרת שעוד מעט תופיע הבובה. לא היינו מוכנים לזה כל כך, אבל... ידענו שזה יגיע. הנה. אוקיי. עכשיו צריכה לבוא הרוח.
הופה. הופה, היה פה משהו. לא מסתכל עליה, לא מסתכל עליה, לא מסתכל. לא, לא. היא לא הייתה אליי עם הפנים. נו. כאילו זה לא שיורד גשם בחוץ. עוד מעט זה יקפיץ אותי עוד מעט. לא, לא, לא. לא, לא. אחי, מה זה? מלא. מה? אומייגאד. היא פה. כאילו פה. איך אני יודע כמה זמן, אחי? אוקיי. הבנתי, כשיש רעש... וואי, פסיפיי גם היה מלחיץ. למה אתה לא... או, אולי היא הלכה? אולי הרוח הלכה? שמאלה עליק. אני לא יכול לזוז. ממש שיתוק. תתעורר, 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 יותר מהר. לא, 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 לא. הוא לא התעורר? אל תגיד לי שהוא לא התעורר, אחי. אני לא יודע אם הוא מת, אבל אין לי מושג. אני פשוט עושה אקזיט. יס.